התביישת, ממש אף פעם לא פניתי לבקש עזרה, אני תמיד עוזרת לאנשים, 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 עם הילד שלי ישן על המזרון על הרצפה, וממש בא לי לשקוט, כי ממש אין לו מיטה, לא מיטה, לא מיטה, לא מיטה לשאול עליה, וזה כואב לי, אתה מבין, אני אמא מסורה, כל החיים שלי נראה אכפת לי מהילדים, לא משום דבר אחר בעולם הזה. זה כואב לי, מה אני אגיד לך, אני קצת במצב כלכלי קשה. מה שיהיה אפשר לעזור לי, אני מאוד יודע למאזינים, גם מבחינת אוכל כרגע, אין אפשרות שום דבר. אפשר לעזור לי קצת באוכל כרגע, לכבוד שבא, תן לי ממש איך לקנות אוכל. אני שומע יחד עם... מתביישת, אבל מה אני אעשה? המאזינים את כל החנוק שלך. אני כולי צממורת. מה אני אגיד לך, זה הקורונה, הכל פנייה בלגן, אי אפשר לא לעבוד, לא כלום. אני נקלע לחובות בגלל כל הקורונה הזאת, משלם שכירות גבוהה, הכל. מאזינה, את יכולה... את יכולה לפרט למאזינים מה את צריכה, אנחנו ננסה חוץ מהמיטת תינוק. אני צריכה מיטת תינוק ומיטת נוער לילדים, הילד שלי ישן על המזרון על הרצפה, כי אין לו מיטה לישון עליה. ואם אפשר לעזור לי קצת באוכל כרגע, לכבוד שבא, תן לי ממש איך לקנות אוכל. אני יודע לכל מי שיעזור, אני אפילו לקרוא תהילים ואני... את לא מנתקת, את לא מנתקת את הקו, את נשארת איתנו על הקו. את נשארת איתנו על הקו, את לא מנתקת. אני לא עוזב אותך עד שפשוט אנחנו עוזר לך. את הנשמה ואת הלב לתת. אז אנחנו כאן בעיר בני ברק, יש פה 8 בשרים, רק בקרטון הזה 8 בשרים, קבבים. טוב, אנחנו כרגע בדרך לעזור לאותה אישה ולשמח אותה לכבוד שבת קודש. יש לנו פה ציוד לחורף, בשרים שבין לקחת ולקבל. שלום לכם, שמתי לכם איזה מחוץ לדלת. באמת, תמיד אתה עוזר לעם ישראל. אני מתרגשת כדי שתמיד טוב, שאתה חסד, חסד ממש, חסד גדול, שלך, שלך. תאמין לי שהקדוש ברוך הוא עושה את זה בשביל שאנחנו רק נתאחד כולנו. ואני יודעת את זה, באמונה שלמה אני יודעת שהשם עושה את זה שמישהו יזדקה כדי שכולנו עם ישראל נתאחד ונראה לך אנחנו באמת אכפת לנו אחד מהשני, וזה מה שאתה עושה, באמת אשריך, אין מילים, באמת. לכל מי שעוזר, אני אומרת לו, הקדוש ברוך הוא לא יעזוב אותו לעולם, לעולם לא יעזוב את מי שיעזור אחד לשני, באמת. השם ישמור אתכם, אין לי מילים, אני כל כך מתרגשת, אני... כל פעם שומעת התוכניות, אני אומרת, איזה עם ישראל צדיקים, איזה טובים. שיהיה לכם בשורות טובות, ושבת שלום, והמון המון שמחה, ובריאות איתנה, וכל מה שתצטרכו, תודה, תודה, אל תתביישו. עוד תלמד לתת.